כיום, רחפנים משמשים בדרך כלל למשימות קלות כמו צילום, תיעוד, סריקה של אזורים או נשיאת מסעות קלים למשלוחים. לרחפן יש יכולת להסתובב סביב צירו בעזרת הפעלת המנועים בקונפיגורציה מיוחדת. כאשר מנוע אחד מספק יותר כוח מאחרים, רחפן יכול להסתובב סביב צירו. אולם, בשל מנועיו המוגבלים, לרחפן אין את היכולת להתנגד בצורה אפקטיבית לכוחות סיבוביים חיצוניים חזקים. גם לרחפנים המתקדמים ביותר יש יכולת נסיעה מוגבלת. המנועים אינם מסוגלים להתמודד עם עומסים מבלי לפגוע ביכולת הרחפן להמריא, לשמור על יציבות ולתמרן בצורה מדויקת. מוטיבציית המחקר שלנו הוא לבדוק האם חיבור פיזי בין הרחפנים יכול ליצור כוח סיבוב חזק ואף לשפר את היכולת של הרחפן לתמרן ולהגיב לשינויים בסביבה. צימוד הרחפנים נעשה באמצעות מוט המחבר בין שני הרחפנים ומשמש כזרוע ליצירת מומנט הרצוי. אנו מאמינות שהחיבור הזה יכול להוביל ליציבות משופרת ולפוטנציאל להרחיב את האפשרויות השימוש של הרחפנים בתחומים השונים. לאחר שיישמנו את משוואות התנועה של הרחפן בתוכנת המטלב, הוספנו שיטות נומריות לחישוב המהירויות והתאוצות בכל צעדי הזמן, הוספנו את הבקרות השונות לעיצוב הכלי, והגענו את הכל לכדי סימולציה שתתן לנו דינמיקת הרחפן. כרגע אנו שלב לפני הישורת האחרונה, בה נוסיף רחפן נוסף למערכת ונבחן את היכולות המכניות הנובעות מתוך חיבור זה. יישארו מעודכנים.